טוב, בקיצור, חזרנו, והאמת שיש שאלה שתמיד נשאלת, והיא, מה אתם מעדיפים? תומאס, מה אתה מעדיף? איזה סוג אורגיה, כאילו? נראה לי שפה עידן מת לדבר קצת. מה, עם מי אנחנו מעדיפים להיכנס למיטה? זאת הכוונה שלך? אז אני אישית, אני לא יודע, אולי זה, כי אני בקטע קצת יותר רגיש, אני הייתי מעדיף שתי בחורות. אתה עדין, אתה לא רגיש. כן, יותר עדין. מעדיף שתי בחורות, ככה להתפנק. שתי בחורות? להדליק כן, קצת נרות, קטורת, קצת נורה ג'ונס ברקע. אני דווקא לא הייתי לך שתי בחורות. אתם מכירים את הנטיות המיניות שלי קצת. טוב, אז אני חייב להגיד שבזמן האחרון זה התחזק טיפה, אתם יודעים. תמיד מגיע לך בקיץ. כן, ותומאס נהנה מכל העולמות. בקיץ, גופיות, הכל, אז אני אגיד לכם את האמת, אני לא עומד בזה יותר. אני חייב לראות כמה זיינים, כאילו, בבת אחת. וזהו, ואני חושב שכאילו זה מספיק כאילו בוגר להגיד את זה בשידור. אנחנו נגלים. האמת היא שאני יושב רחוק ממך, זה בסדר, אבל תשמע, אני לא אלך איתך לאותו חוף, בוא נגיד. לאן אתה הולך? בטח לאילטון. טיפה להיות פתוח, זה הכל. טוב, האמת אני חושב שהרבה יותר עדיף שתי גברים, דחקות, צחוקים, לא יודע, זה מה שנראה לי, לא? הגיוני. טוב, תקשיבו, מסמנים שיש איתנו מאזינה על הקו, הלו. הלו. שלום, עם מי אנחנו מדברים? מאיה, מאיפה מאיה? אני מעדיפה לא להגיד. אוקיי, זה נשמע מעניין. בת כמה? סליחה? בת כמה את? 23. 23, הבנתי, ומה עושה בחיים? 23 ומעדיפה לא להגיד. סטודנטית למשפטים. מדובר פה בחצאית אלגנטית. רגע, את עם חצאית עכשיו כאילו? האמת שכן. וואלה, תענוג. אני אוהב איך שהשיחה הזאת מתחילה. אוקיי, מאיה, מה הסיפור שלך, מאיה? מה באת לספר לנו שקשור כמובן לאורגיות? טוב, האמת שזה משהו שאף פעם חשבתי לספר בטח שידור ברדיו. אייטם. כן, סוג של. זה משהו שקרה גם לפני כמה שנים טובות, כשהייתי על סף גיל 18 כזה. והייתה לי חברה ממש טובה, שהיינו גרות יחד באותה שכונה ולומדות באותו בית ספר, וממש היא הייתה מעבר לאחותי, היא הייתה מודל... היא הייתה בגיל שלך, החברה? היא הייתה בת 17? לא, היא הייתה בת 20. אוקיי, סבבה. אז גם היה לה כלב לברדור. איך קראו לכלב? כלב לברדור, מה זה? או שזה ממש לא קשור, או שזה ממש מעניין, אחד מהשניים. אוקיי, אפילו לא חשבתי על זה. רגע, איך קראו לכלב באמת? קראו לו עוזי. אוקיי, עוזי הכלב, ומה... עוזי הכלב על הברדור. ואיך הוא קשור לסיפור לעזאזל? זהו, זה... בכל אופן, היא הראתה לי יום אחד איזה מעשה שהיא מדי פעם עושה עושה. וזה היה... היא הייתה הולכת עם קופסת קוטג' לחדר השינה. אוקיי. מורידה שם מכנסיים ותחתונים. אוקיי. רגע, היא עשתה את זה או שהיא סיפרה לך שהיא עושה את זה? בהתחלה היא סיפרה, ואז לא האמנתי לה, ואז היא הראתה לי. אוקיי. אוקיי, לוקחת קוטג' ו... היא הייתה שמה קצת עם האצבע של הקוטג' על הקושקוש וקוראת לעוזי. אוי, לא. אני לא מבין. עוזי שהוא הכלב היה בא ומה, כאילו מלקק לה את הקוטג' כאילו? את הקושקוש. מלקק לה את הקושקוש? כן. אוקיי, הפתעת אותנו אפילו. לא, אבל שגם אני, זאת אומרת, היא צריכה לשכנע אותי גם, שזה לא כזה נורא, ועבר זה אפילו כיף, אז גם אני ניסיתי, אבל כשאני ניסיתי, אז פתאום הרגשתי גם יד. רגע, את רוצה כאילו... רגע, יד של עוזי כאילו. יד של עוזי? יד יש לכלב יד כאילו? את היד שלה. את היד שלה, את אז רגע, בואי נתמקד ונבין מה קורה פה. יש לנו קופסת קוטג', את עוזי, את וחברה שלך, לשתיכם יש קוטג' על הקושקוש. כן, אני מבין נכון? לא, יש רק לאחת, ובשנייה היא סוג שלה. בשנייה זה טוסט. השנייה שמה גבינה צהובה וקטשופ. רגע, את רוצה... אז רגע, בעצם כאילו, את עשית כאילו אורגיה עם כלב ובחורה אפשר להגיד כאילו.
זה... האמת, עד שלא אמרת את זה, לא חשבתי על זה ככה, אבל... האמת שזה נשמע לי כמו משהו שקשור לתוכנית אחרת כבר, אני לא יודע, זה כאילו, זה כיף סטיות... לדעת מי המאזינים שלנו. זה סטיות כבר בעניין אחר. טוב, בכל מקרה, מאיה, תודה רבה לך. על השיתוף הזה. כן, זה היה מאוד מעניין, אני בטוח שאנחנו עוד נחזור אלייך אולי לעוד סיפורים. מה, יש לך עוד סיפורים מעניינים כאילו? לא כל כך. אני כאילו, אוקיי, זה היה חד פעמי. טוב, בכל מקרה, מאיה, השיר הבא מוקדש לך. תודה רבה. נראה לי שצער בעלי חיים ממתינה פה. האמת שאני ממש מזועזע. כן, אבל זה שיר טוב לסיים איתו את השיחה הזאת, אני חושב. אני אשכרה יכול לדמיין אותה רצה בשדות עם עוזי, אתה יודע. זו קופסת קוטג'. fight.